התוכנית משודרת בחסות סטולי. סטולי, וודקה וודקה. מרגישה נפוחה? אקטיביה, מסייע לפעילותי עיכול. סטלה ארטואה. Perfection has its price. שלום אובמה, כאן ביבי. אם אנחנו רוצים לתקוף את טורקיה, את איראן או את סוריה, אנחנו לא צריכים אישור מאף אחד. תאשר שקיבלת. צחוק מעבודה, ראשון. קמצן באופן חד משמעי. Tuborg, the fun starts here. תפריעו לי באמצע הספרינג. לתחושת ניקיון נפלאה, אני משתמשת בכל גייטות על אדוונס קלין. המעניקה הרגשה של שיניים חלקות, כמו לאחר ניקוי אצל רופא השיניים. כל גייטות על אדוונס קלין, כל כך נקי שאפשר להרגיש. אני גם מרגישה בהבדל. כל גייט, המומלצת ביותר על ידי רופאי השיניים בישראל. I love new sale. ניו פארם מציגה ברית שני בשקל אחד בלבד על אלפי מוצרי טואלטיקה ותינוקות. כן, בשקל אחד בלבד. עכשיו בניו פארם. שלי ויטמים, רק 1.9 אלכוהול. עכשיו גם בטעם אבטיח. בואו גם אתם לקנות בזול. עכשיו במגבול מאות מוצרים בחמישה שקלים בלבד. כן, מאות מוצרים בחמישה שקלים בלבד. בקנייה מעל 50 שקלים, אל תפספסו. מגבול, פשוט לקנות בזול. שלמה, כולם אוהבים דברים פשוטים. עוברים עכשיו לביטוח ישיר ופשוט נהנים ממחירים מדהימים ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הקשה לחמש ביטוח ישיר. בגלל המחיר, בזכות השירות. הייניקן מיוזיק קונפרנס, ועידת מוזיקה מקצועית ביום והופעות חיות בלילה. ג'ון ליידון PIL ודראמס ו-LCD סאונד סיסטם. 31 באוגוסט עד 1 בספטמבר, גני התערוכה תל אביב. It could only be הייניקן. בז'ור 308 במהדורה מוגבלת, רק בחודש אוגוסט עד 30 אלף שקל מימון ב-0% ריבית, וגם מערכת ניווט ומולטימדיה עם 3 מסקים לכל המשפחה מתנה. לפרטים כוכבית בז'ור. תנורי סאוטר חוזרים במבצע ענק שנותן לכם חופש מכל הדאגות. מתקדמים לתנור בילטין של סאוטר, מקבלים 5 שנות אחריות בהוספה של 99 שקלים בלבד, ונהנים מחופשה זוגית באחד ממלונות רשת רימונים. סאוטר, המטבח החכם שלך. סנו רצפז פרש, מטליות ענק לחות לרצפה בניחוח לבנדר, גדולות במיוחד לניקוי קל ומהיר, מותירות ניחוח לבנדר נפלא בכל הבית. סנו רצפז פרש, מטליות ענק לחות ורחניות לרצפה, הניחוח גדול, הפתרון ענק. מה הבעיה? חוסנו. איזה כיף לטוס לחול ולקבל מתנה. הטבה בלעדית ללקוחות פלאפון. 10 דקות מתנה לשיחות מחול לארץ בשירות חיסכון. לקבלת ההטבה ללא התחייבות, חייגו כוכבית 444. למימוש עד 30 יום ממועד ההרשמה. נסיעה טובה. זאת החתונה החמישית שאני עושה השבוע, אבל אני מתייחסת אליה כאילו היא הראשונה. הכל צריך להיראות כמו חדש, גם אחרי קטמים כאלה, פעם אחר פעם אחר פעם. כדי להימנע מקנייה של מדים חדשים לצוות בכל פעם, אני משתמשת באריאל. אריאל קומפליט 7, עם 7 טכנולוגיות ניקיון והגנה, נפטרת מהרבה קטמים קשים ועוזרת לשמוע על הבגדים נקיים כמו חדשים. אריאל, בלי פשרות. ניסיתם פעם לרקוד מזרחית בלי למחוא כפיים? די-ג'יי, טי-פליי. וואי, זה חתק ממני. הופה! כפיים! כולם! וואו!
עצבני! תעמיס ביסלי, תרגע! עצבני, תעמיס! זה טוב, זה עושה! תגיד תודה שאתה גבר ותשתה משהו. בפסטיבל גולדסטאר עיר הבירה בחיפה, 18-19 באוגוסט, חוף הסטודנטים. יהיה בירה, מוזיקה ובירה. גולדסטאר. עד גיל 35 לא אכלתי שווארמה כי זה היה יקר. גלידה! גלידה! רופא, די! כל דבר הוא אוהב לאסוף מהרחוב. קמצן באופן חד משמעי. כשאתה מצצת מרימים מהקליפות, אתה עושה ריבה? קצר משפחתי, שני. התוכנית משודרת בחסות Stella Artois. Perfection has its price. סטולי. סטולי. וודקה, וודקה. מרגישה נפוחה? אקטיביה. מסייע לפעילותי קול. Sir, you're doing this all yourself, huh, Ray? Yeah. Yeah, Deborah wants me to. It doesn't count unless I go through hell. Stupid, stupid.